היי, אז היום אנחנו מתחילים לעבור ביחד מסע, בתקווה שזה ישנה את החיים שלי, ואולי אפילו שלכם. אז בואו פשוט נתחיל. אז אם אתם צופים בי בתקופה האחרונה, בטח יצא לכם לשמוע שאני רוצה לעבור תהליך של מינימליזם ובעצם להפוך למינימליסטית, לא בצורה ממש מלאה, אבל כן ברמה מסוימת. אם אתם לא שמעתם את ההסבר המלא של למה אני רוצה להיות מינימליסטית ואיך זה נכנס לי לראש, אז אני פשוט אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה, או שזה פשוט יופיע לכם פה איפשהו. כשסיפרתי לכם על זה, אז כמה מכם המלצתם לי על שתי סדרות בנטפליקס של בחורה מקסימה יפנית שקוראים לה מארי קונדו. ולא, זה לא פרסומת או משהו כזה, אבל אני באמת ממליצה לכם, אם אתם רוצים להיות יותר מסודרים ולהתחיל לעבור איזשהו שינוי בחיים שלכם שקשור לזה, תראו את הסדרות האלה. לאחת קוראים עושים סדר עם מארי קונדו, ולשנייה קוראים שמחה בלב. ותקשיבו, כשסיימתי לראות את זה, זה פשוט נתן לי כל כך הרבה השראה ומוטיבציה לרמה שאמרתי, אני קמה עכשיו ועושה את זה. וזה מה שקורה עכשיו. ואם לומר את האמת, אני אפילו הפכתי להיות מיני מעריצה שלה. יש לה גם ספרים. לספר אחד קוראים שמחה בלב, אותו לא השגתי. זה השגתי מאמא שלי, מסתבר שהיה לה אותו. קוראים לו סוד הקסם היפני. אתם מכירים את זה שאתם קוראים ספר וזה עושה לכם טוב בלב? אני אודה באמת, רק התחלתי לקרוא את הספר. אז ככה הרגשתי כשקראתי את זה. הספר הוא בעצם על איך להיפטר מהבלגן בבית. בית לתמיד ולהיות מאושרים יותר. זאת המטרה שלי. היא רושמת שהלקוחות שלה, שבעצם הלכו לפי השיטה שלה של איך לסדר את הבית, הם נשמעים כל כך מאושרים אחרי שהם סיימו את התהליך. התוצאות הוכיחו שסידור הבית שינה את דרך החשיבה שלהם ואת גישתם לחיים. ואני רוצה לבדוק אם זה באמת מה שיהיה. אז אנחנו הולכים להתחיל סדרה חדשה בערוץ הזה, שזה הולך להיות דוקומנטרי. אני פשוט אתעד את כל התהליך הזה. החלטתי לקרוא לזה עושים סדר עם מארי קונדו ומיכל מצוב. הלוואי והיא באמת הייתה כאן. מה שכן, החלטתי לשלב את זה עם מינימליזם, מה שאני בעצם רוצה לעשות. אז ככה כזה נשלב את שני העולמות של סידור בית, מינימליזם, ונראה מה יצא לנו. אני לא יודעת כמה פרקים יהיו לנו, זה תלוי בי. אם אני אסדר לאט, מהר, אני מתארת לעצמי שאני אקח את הזמן. אבל בכל פרק נסדר משהו אחר בבית, ונסדר קטגוריה אחרת. עד שבסוף נעבור על כל הבית. המטרה שלי זה גם שיהיה מסודר, אבל גם שאני אצמצם ככל שאני יכולה את הדברים שיש לי בדירה. ובגלל שאני חיה עם בן זוג, אז מן הסתם הדברים שלו אני לא אגע לו. אני אסדר את הדברים שלי, ואם יש דברים משותפים שלנו, אני אשאל אותו אם לדעתו כדאי להוציא את זה מהבית או להשאיר את זה. כי חשוב שיהיה בינינו את ההסכמה הזאת. אנחנו הולכים לעשות צמצום מאוד משמעותי, זה לא הולך להיות בקטנה. בגלל זה אני עושה מזה ביג דיל וממש סדרה שלמה בערוץ. אני אשמח שתגידו לי אם אתם רוצים לקחת חלק בתהליך הזה ביחד איתי. לא רק לראות את הוולוגים, אלא גם ממש לעשות את זה אצלכם, בבית שלכם. אני מתחילה את המסע הזה בזאת השעה. והיום הוא ה-22 ביוני, יום רביעי. בוא נראה באיזה תאריך נסיים את כל זה. אם אתם לא רוצים לפספס את הפרקים שהולכים לעלות בסדרה, אז אתם מוזמנים להירשם לערוץ הזה ולהפעיל את הפעמון,
ככה תקבלו התראה כל פעם כשעולה פרק חדש. ואני אשמח שתפרגנו בלייק, זה לגמרי בחינם. ככה יוטיוב יותר אוהב אותי. כשנותנים אהבה, יוטיוב מחזיר אהבה גם ליוצרים. לדעתי יש ערך מאוד גדול לסדרה הזאת. כאילו זה לא סתם עכשיו, תראו אותי עושה ככה וככה, זה כאילו ממש מעבר, רוחני. לא יודעת איך לתאר את זה, הבנתם נראה לי. אם הקשבתם לכל החפירה שלי עד עכשיו, תגיבו, עושים סדר. ויאללה, לחיים, שנעשה ונצליח. אתם בטח שואלים את עצמכם, מיכל, את יכולה כבר להגיד לנו, למי שלא מכיר, מה זאת השיטה הזאת שלה? אז קוראים לה קון מרי. השיטה שלה בעצם טוענת שכל החפצים שיש לנו בבית צריכים לעורר בנו איזושהי תחושה של אושר. ובעצם אם יש פריט שהוא לא ספארק ג'וי, כאילו לא עושה בנו אושר, אז כנראה שזה הזמן להיפרד ממנו, שהוא בעצם מיצא את המקום שלו בבית שלנו. יכול להיות שלחלק מכם זה יישמע נורא פלצני, אבל אם אתם חושבים קצת מעבר, זה גאוני, כאילו כמה חפצים משפיעים על החיים שלנו, על הדרך שאנחנו מתמודדים עם דברים. אני יכולה להגיד לכם שאומס פיזית, כשאני רואה כל כך הרבה דברים סביבי, זה עושה לי בלגן במוח, ממש מבלבל לי אותו. אני הגעתי למצב שאני חייבת שינוי בחיים שלי. אני מרגישה too much. בא לי להוריד את העול החיצוני הזה, כי אני יודעת שהוא גם ירד לי מהלב, כאילו, זה עול שהוא גם פנימי. אתם מבינים את זה? אני מקווה שאני לא מבלבלת במוח. כל התהליך הזה של הסידור בית הוא הרבה מעבר לפשוט לסדר, הוא ממש... שמאלה. הוא ממש עמוק. זאת אומרת, מתחילים ממש מהדברים הקלים, שזה לסדר את הבגדים, עד שמגיעים עם הזמן לדברים היותר ויותר קשים, בסוף מסיימים עם הדברים הסנטימנטליים, שלי אישית, ונראה לי לכל בן אדם, זה הכי קשה להיפטר מהם. אז מעניין אותי איך אני אעבור את כל התהליך הזה, אם יהיה לי קשה, אם יהיה לי קל, ובעצם השיטה קון מרי גורמת לנו לאט לאט ללמוד מה באמת גורם לנו לאושר, ומה סתם נמצא אצלנו. כמו שאתם יודעים, יש לי מלא ולוגים של סידור בית, סידור קולקציית, בלה בלה בלה. אני אוהבת לסדר, כי אני גם בן אדם סופר מבולגן. אני מסדרת, מבלגנת תוך שנייה. יכול להיות שזה מה שיעזור לי להפסיק להיות מבולגנת, ויותר להיות ממוקדת על דבר אחד, ולא כזה להתפזר. עד עכשיו, כמו שאתם יודעים, הייתי מסדרת, ומה שאני צריכה הייתי משאירה. לא באמת ייחסתי חשיבות להאם הדבר הזה באמת מסב לי אושר, והשיטה שלה מתמקדת נטו בזה, וגם אם באמת הדבר שימושי, כי בואו, יכול להיות שהמיטה לא מסבה לי אושר, אבל אני חייבת את המיטה כדי לישון, היא שימושית לי, סבבה? וככה הבית יהיה יותר מותאם לנו, לא רק ברמה פיזית, אלא גם ברמה רוחנית של אנרגיות. בסוף שיהיה לנו נעים ונוח לחיות בבית שלנו. והנה הקאץ' הגדול. צריך לסדר את כל הבית, לא לפי חדר חדר, אלא לפי קטגוריות. לטענתה ככה אנחנו מסדרים את הבית בצורה הרבה יותר יסודית, והיא לא סתם אומרת את זה, כי יש באמת תוצאות של מיליוני אנשים בעולם שזה עבד להם וזה החזיק להם לאורך זמן. מקווה שגם אצלי. סך הכל כל התהליך הזה זה 5 שלבים. שלב ראשון, בגדים, נעליים, תיקים, אקססוריז, כל מה שקשור לביגוד. שלב שני זה ספרים. שלב שלישי זאת ניירת, מסמכים. שלב רביעי נקרא קומונו, שזה כאילו כל השונות, שזה מטבח, כל מה שקשור למשרד, לניקיון, לקוסמטיקה. השלב האחרון, החמישי והקשה מכל, זה החפצים סנטימנטליים, שזה בעצם כל האלבומים, מזכרות, יומנים, דברים שיש להם יותר ערך רגשי עבורנו. מי שראה את הסדרות בנטפליקס, אז תמיד שהיא מתחילה לעשות סדר בבית של אנשים, היא קודם יושבת כזה ככה, בצורה כזאת, וואי זה מה זה לא נוח, היא כאילו מברכת את הבית, שהיא פשוט ככה, עוצמת עיניים, אומרת דברים בלב, ובסוף היא עושה כזה ככה, סוג של כזה, נראה לי תודה, נערף, לא יודעת, מי שראה יודע על מה אני מדברת. נגיד וברכתי את הבית.
אז אנחנו עכשיו מתחילים בשלב הראשון, שזה הארון, איזה חרוז. בעצם כל הבגדים. אז כמו שאתם יודעים, לא מפתיע אתכם, נכון? הצד של ניקיטה תמיד מסודר, והצד שלי תמיד ביי, עדיף לא לדבר. וגם זה של ניקיטה, זה של שנינו ביחד, אבל כמו שאתם רואים, אני השתלטתי. אז מה שהשיטה שלה אומרת לגבי בגדים, זה משהו שאני ליטרלי עושה בעצמי. אם אתם צופים, אתם יודעים, שזה פשוט לקחת את כל הבגדים, ולשים אותם בערימה אחת, שוואלה בקטע הזה היא לא חידשה לי. היא אומרת שצריך לעשות את זה כי ככה אנחנו רואים את כל הבגדים שיש לנו, וככה אנחנו באמת שמים לב לזה ומבינים כמה יש לנו. כשרואים הכל מול העיניים, אז יותר מסדר את הראש. ממש לפני איזה חודשיים העליתי ולוג שאני מסדרת את כל הבגדים של החורף. אני אשים לכם קישור למי שלא ראה. אני לא מרגישה צורך לסדר את זה שוב, כי זה קרה ממש לאחרונה. אז בבגדי חורף אני לא אגע, זה נמצא במחסן, למרות שזה נגד השיטה של מרי. כרגע נעשה סדר רק בבגדי קיץ. טוב, סיימנו עם הארון הזה. זה הארון השני, שכן סידרתי אותו פעם קודמת, אם אתם זוכרים, אבל עדיין יש פה מלא בגדים שאני לובשת גם בקיץ. או יותר נכון, רוצה ללבוש, אבל לא לובשת. זאת הערימת בגדים המרנינת חושים שלנו. אז מה שהיא אומרת זה שאחרי שזרקנו לערימה אחת, אז לוקחים בגד בגד וממש מחזיקים אותו ביד, לא מסתכלים עליו ואז מחליטים, צריך ממש להחזיק אותו, כאילו אם מחזיקים את זה ביד אז מרגישים את התחושה הזאת של אם הבגד הזה נותן לך אושר או לא. כמו שאתם יודעים, אני תמיד מיינתי את זה לפי כזה שומרת, לא שומרת, ומה שהייתי שומרת זה כל הדברים שאני בדרך כלל לובשת. עכשיו, בשונה מאיך שאני תמיד הייתי ממיינת את הבגדים שלי, היא אומרת שזה לא באמת משנה אם הבגד ישן, חדש, זול, יקר, בקושי לבשתם אותו, לבשתם אותו מלא, לא. זה נטו מה אתם מרגישים כשאתם אוחזים בו. אז אני כבר יכולה להגיד לכם שאני מחזיקה את החולצה הזאת ושום אושר לא עולה בי. האמת, אני חייבת להגיד שאני לא אוהבת אותה. פעם אהבתי אותה מאוד, הייתי חורשת עליה את החיים. אבל לא, אין פה שום ספארק ג'וי בשבילי. והאמת שהיא במצב מעולה, אני אתרום אותה. כמו שסיפרתי לכם בוולוג הקודם של הסידור ארון, יש פליטה מאוקראינה שאני מביאה לה את הבגדים, אז עכשיו אני אביא לה את הבגדי קיץ. עוד משהו זה כשאתם נפרדים מבגד, אז מרי אומרת שבעצם צריך כאילו להגיד לו תודה, פשוט על זה שהוא שירת אותנו. וככה, אם קשה לכם להיפרד מאיזשהו בגד, אז אתם פשוט לוקחים כזה רגע עם עצמכם, אומרים לו תודה רבה, לא חייב בכל, פשוט שמים אותו בצד, בערימה של ה ביי ביי, ניפגש אף פעם. זאת חולצה שחרשתי עליה את החיים, והיא לא עושה בי אושר. פעם מאוד הייתי אוהבת טיי-דיי, היום פחות. תדמיינו שאמרתי תודה בלב. תמיד שאני עושה ולוגים שאני מסדרת את הארון בגדים, אני לא באמת מראה לכם ממש כל בגד ולמה החלטתי לא להמשיך איתו. והרבה מכם רשמתם לי שאתם רוצים לראות ממה אני נפטרת, אז אני הולכת להראות לכם את זה. תגידו לי אם זה מעניין אתכם, אם אתם רוצים שאני אמשיך להראות לכם מה כן ומה לא, או שפעם הבאה פשוט תהיה הילוך מהיר. לא עולה עליי, זה לא ספארק ג'וי, אז תודה רבה. האמת שהם כאילו כן ספארק ג'וי בשבילי, הם לא עולים עליי. כמו שאתם יודעים, עליתי בכמה מידות, וזאת לא המידה שלי מזמן. חבל שזה סתם יישב ואני לא אלבש את זה. אוף, מה מרי הייתה אומרת? נראה לי הייתה אומרת לי להשאיר את זה. מבחינה מינימליסטית, אני מעדיפה שיהיו לי רק את הדברים שאני באמת משתמשת בהם, ושלא יהיה לי יותר מדי. אוקיי, הלב שלי אומר להעיף. תודה רבה. אני לבשתי אתכם יותר מדי. לפחות אני מרוצה בקטע הזה. ניצלתי את זה מספיק. לא ספארק ג'וי בשבילי כבר מזמן. אימא, לכמה לבשתי אותה, היא לא עולה עליי, היא לא עושה לי ספארק ג'וי. השמלה הזאת לא עושה אותי מאושרת, אפילו שהיא עולה עליי. בדיעבד הבנתי שהיא בכלל לא מחמיאה לי. אני כבר מזמן לא בקטע של שורטים. אני לא יודעת, אולי יום יבוא ואני אחזור להיות בקטע של שורטים. האמת שנורא אהבתי אותו, אבל הוא כבר לא עושה בי אושר. הבגד ים הזה ממש ממש לא ביי ביי.
אני מאוד אוהבת את הג'ינס הזה. כבר פחות אוהבת שזה נפתח מלמטה כזה, שזה פעמון. זה כבר ממש קטן עליי הג'ינס הזה. אני לא חושבת אני מצליחה לסגור אותו בכלל. תודה וביי. אוקיי, טוב. לא. לא ג'וי ולא מוי. מעבר לזה שזה כבר לא הסטייל שלי מזמן, זה לא עולה עליי. אני חורשת עליה, אבל היא לא באמת נותנת לי תחושה של אושר. היא פשוט סתם נוחה לי. אני לא חשבתי שללכת לפי השיטה שלה יהיה ככה קשה. היום היא רק עושה לי כאב לב, כי היא פשוט לא עולה עליי. ממש לא ספארק ג'וי. מעולם לא לבשתי את זה, ואני גם לא אלבש את זה. פעם זה עשה לי המון המון אושר בלב, וכבר לא. לא, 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 לא. לא, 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 זה לא עולה עליי, זה קקה בידיי, סתם, זה כבר לא עולה עליי. זה רק בלהחזיק את זה, זה מצחיק אותי. לא יודעת מה חשבתי לעצמי שלבשתי את זה. להתראות. החולצה הזאת מביאה לי המון אושר, אני אוהבת אותה, אבל הכתם הזה פשוט לא יורד. לא משנה כמה ניסיתי להוריד אותו, וזה כולה גלידה. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. יו, איך אהבתי אותה, אבל היא לא עולה עליי יותר. נפשית, כל התהליך הזה מראה לי את התמונה האמיתית מול הפנים, וזה קשה לי לקבל את זה, אבל זה חייב לקרות כדי שאני אקלוט, אתם מבינים? ביי אוש. זה לא נותן לי תחושה טובה, כי זה כבר לא הסטייל שלי. זה לא עולה עליי. וואי, אימא לי, החולצה הזאת איתי שנים. יש לה גם ריח, כאילו היא הייתה איתי שנים, אפילו שחיבסתי אותה. טוב, נראה לי שהבנתם שאושר אין כאן. שלא תבינו לא נכון, אני חולה על בנות הפאורפאף, אני גדלתי עליהן. אני לא יודעת מה חשבתי לעצמי כשקניתי את זה, זה פשוט לא אני. השעה כבר 4, אני כבר עייפה. היא פשוט כבר לא הסטייל שלי. תודה רבה ששירתת אותי כל הזמן הזה, חרשתי עלייך את החיים. איך אהבתי את זה. האוברול הקצר הזה לא עולה עליי. כאן אני מאוד משוחדת. ברור שהחולצה הזאת עושה בי אושר, כי זה המרץ שלי, ואני חורשת עליו את החיים, ואני באמת אוהבת אותו. אני זאת שעיצבתי אותו, אז מן הסתם. אגב, אם אתם רוצים לרכוש את המרץ שלי של אל תשכחו לחייך, או זה קרינג', אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. יש עוד כל מיני דברים חוץ מחולצות. ברור ששומרת. יואו, זה כבר סנטימנטלי. זה המרץ' הראשון שלי. היום כבר מוזר לי ללבוש חולצה עם ציור של עצמי. פעם זה לא היה לי מוזר. היום אני בן אדם אחר, כמו שהספקתם להכיר. יואו, יש כאן גם את החתימה שלי באנגלית. הבעיה שהחולצה הזאת כבר לא עולה עליי. אני אביא את זה לאימא שלי שתשמור את זה ותראה את זה לנכדים שלה יום אחד. היא בטח תתלהב לקבל את זה. אגב, המרץ' הזה עדיין למכירה למי שרוצה. יואו, איך אהבתי את החולצה הזאת. אבל היא גם התלכלכה לי וגם יש לה חורים. אני לא אמשיך ללבוש אותה. מה זה אמור להביע? פשוט לא. השמלה הזאת, וואו, איך אהבתי אותה. אבל היא כבר לא עולה עליי. לא עולה עליי, ביי ביי. לא שומרת, קטן עליי. ביי. גם זה קטן עליי. הג'ינס הזה לא עולה עליי, מעבר לזה הוא פעמון, פחות הקטע שלי. כל כך אהבתי את הבגד ים הזה. אבל אני כבר לא אוהבת שהגב פתוח ממש. אני כבר לא אוהבת את החולצה הזאת, מעבר לזה, היא כבר לא עולה עליי. יש לי את הג'ינס הזה שנים על גבי שנים. הוא לא המידה שלי מזמן. תודה רבה לך על כל השנים האלו. וואי, ממש אהבתי את האוברול הזה פעם, היום אני ממש לא. יואו, סקיני ג'ינס, כשהייתי ילדה זה היה ממש באופנה. היום זה לא הקטע שלי בכלל. מרוב שחרשתי על זה, זה כבר נראה מה זה רע, נכון? זה גם תכלס שקוף, אז ביי ביי. ברור לכם שזה אפילו לא עולה לי על הראש. לא שומרת. אף פעם לא באמת הייתי בחורה של ביקיני, תמיד הייתי לובשת בגדי ים שלמים, אבל כן, יש לי כאן ביקיני שהוא לא עולה עליי. נראה לי לבשתי אותו רק פעם אחת, בכל מקרה. ביי ביי! את זה אני דווקא אוהבת. את הצבע הזה אני פחות אוהבת. אני אשמור את זה.
כאילו, אני לא צריכה שתיים אותו דבר. לא עולה עליי, אז ביי. זה ממש לא במידה שלי כבר. חולצה ממש יפה, היא טיפה שקופה. לא, לא, לא. החולצה הזאת צמודה עליי כמו לא יודעת מה. מעבר לזה, אני לא אוהבת אותה. שקוף, קטן מדי, אז ביי. נראה לי זה ברור לכם שביי. לא עולה עליי. לאחרונה גיליתי שהחולצה הזאת לא מחמיאה לי, אפילו שיש לה ערך סנטימנטלי בשבילי. אני פשוט לא יכולה לשמור אותה. יו, אין לי כוח כבר, זה לוקח יותר מדי זמן. יו, אריאנה, החיים שלי, זה ממש צמוד עליי. נראה לי אני לא אשמור את זה. כבר לא הסטייל שלי, כבר לא עולה עליי, ביי ביי. זה כל כך קטן עליי, לא שומרת. יו, איך אני יכולה על מריו, אבל זה כבר לא הסטייל שלי ו... זה קטן עליי. אני חורשת על המכנסיים האלו. הסיבה היחידה שאני אוהבת אותם זה כי הם עולים עליי, הם פשוט גדולים עליי מדי. אז עם כל הצער אני אפרד מהם. החולצה הזאת, איך אהבתי אותה. אבל היא כבר לא הסטייל שלי והיא ממש צמודה עליי. פשוט לא. עוד מרץ שלי, וואי יש לי מלא, זה עולה עליי, ברור ששומרת, אבל יש כאן שמידה שמאל, זאת לא המידה שלי מזמן. גם אם זה היה עולה עליי, אני לא הייתי לובשת את זה, כי אני כבר לא אוהבת את הסטייל הזה. לא נראה לי זה עולה עליי אפילו, מרוב שזה קטן. לא לובשת את זה בכלל, זה במילא כבר לא עולה עליי. קנה לגבי זה, אני לא לובשת בכלל את הבגד ים הזה. החולצה הזאת לא באמת מחמיאה לי, ביוש. אני לא רואה את עצמי לובשת את המכנסיים האלו יותר. ביקיני שנראה לי כבר איזה 7 שנים לא לבשתי אותו. הטייץ הזה שפשוט לא עולה עליי, זה קטן עליי, לא שומרת. זהו חברים, אחרון חביב, סט פיג'אמה. עוד לא יצא לי ללבוש את זה? אני אשמור, אני אתן לו הזדמנות. אני בהלם. כל הבגדים שכאן וכאן אני שומרת לעצמי, וכל הבגדים שכאן אני הולכת לתרום. מעבר לזה שהולך להיות לי עכשיו מלא מקום בארון, כנראה זה גם יוריד את הכמות בלגן שלי. אני כל כך גאה בעצמי שהצלחתי באתגר הזה. רוב הבגדים נפטרתי מהם ולא שמרתי אותם. ובדרך כלל זה ההפך, בדרך כלל אני יותר כאילו שומרת בגדים מאשר נפטרת מהם. כל הכבוד מיכל. אני גם יודעת שכל הבגדים שאני משאירה כאן זה בגדים שכמו שמרי אמרה, ספארק ג'וי בשבילי, וכל אלה שלא, אז ביי, כי לא צריך אותם. ואני בטוחה שיהיו אנשים שיהנו מהבגדים האלה כמו שאני נהניתי מהם, ויכול להיות שזה יהיה ספארק ג'וי בשבילם. אוקיי, ספרתי עכשיו וסך הכל יצא לי 80 בגדים לתרומה. זה מטורף. אני לא יודעת אם אי פעם נפטרתי מכמות מטורפת כזאת של בגדים. ושמרתי לעצמי 75 בגדים. אני באלם, אשכרה זה נכון, כאילו נפטרתי מהרבה יותר בגדים. עכשיו שאני כאילו יודעת את המספר של כמה שמרתי, אז אני לא כזה גאה בעצמי, כי כן רציתי להגיע למספר 50. 75 לדעתי זה יותר מדי. אני לא חושבת שזה מינימליסטי. פעמים הבאות, לאט לאט, אני צמצם את זה עוד ועוד. הגענו לשלב הקיפול. יש מלא סרטונים ביוטיוב שמרי מראה איך מקפלים כל בגד. לא מקפלים את זה בשיטה רגילה כמו שאני בדרך כלל מקפלת, אלא מקפלים את זה ככה כאילו, ובסוף זה אמור להיראות ככה כאילו, זה יושב כזה בעמידה. אני פחות מתחברת לזה. אני אנסה לקפל כמו שהיא מראה. זה מה זה לא איך שאני עושה ככה, צריך להשאיר טיפה מקום פה, ככה וככה, אוי, אוקיי. אני לא אוהבת את הקיפול הזה בכלל, אני גם לא אוהבת את זה שזה צריך כאילו לעמוד, זה גם נורא מסובך. כל בגד צריך לקפל בצורה שונה, זה לא אותו דבר, ואין לי כוח עכשיו ללמוד את הכל. אני יודעת שאמרתי שאני אלך לפי שיטת קון מרי, אבל לא עד הסוף. יש גבול לכל תעלול. כאילו כל המטרה ממה שהבנתי זה שהבגדים יעמדו וככה יהיה אפשר לראות את כולם, כי כשזה יושב אחד על השני אז פחות רואים את זה טוב. אני מעדיפה את הקיפול הרגיל שלי. לפני שאני מקפלת עשיתי כאן מיון, בגדי צבא, מכנסיים מחוייתים כאלה, טישרט, מכנסיים שהם יותר כזה פוטר, כל הבגדי ספורט וכל הבגדים שצריך לתלות ולא לקפל. Step 1, wake up, really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be.
step four. Everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 אתם הולכים להיות בשוק. אתם זוכרים איך זה נראה בהתחלה? אם לא, לכו לאחור. מה זה המינימליזם הזה? חולצות, מכנסי פוטר, מכנסיים קצרים ליציאות ומכנסיים ארוכים ליציאות. ובצד השני זה כל הבגדים לתלייה. הארון השני מפתיע לא פחות, קבלו. אומייגאד, אז ג'ינסים ארוכים. מכנסיים ארוכים שהם קצת יותר מחוייתים וכל הבגדי ספורט, המשך של הבגדי ספורט, כמו שאתם רואים זה פחות מלא והמגירה הזאת צריך לשים בדברים שתבינו שלפני כן זה היה הרבה יותר עמוס לרמה של לא הצלחתי לפתוח מרוב שזה נתקע כל הזמן עכשיו זה לא נתקע קבלו וקיפלתי את הבגדים לתרומה ושמתי אותם בשלוש שקיות וואו, סיימתי! השעה כבר 9:51 יום שלם שעשיתי את הסדר הזה אנחנו נמשיך בפרק השני לסדר עוד דברים אחרים כי ממש לא סיימנו אנחנו רק התחלנו את המסע שלנו לאט לאט בסוף כל הבית הזה הצטמצם לו ועכשיו אני רואה האח הגדול האמת אני ממש אוהבת את העונה הזאת היא ממש מעניינת אם אתם רואים האח הגדול איזה מתמודד אתם הכי אוהבים אני כרגע הכי אוהבת את תליה הבלוג הזה כל כך ארוך אני בספק אם הרבה נשארו עד הסוף אז אם באמת נשארתם עד לנקודה הזאת אז תגיבו גילברט וזהו מקווה שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך כמו שרשום כאן ביוש